היי לכולם, היום אני רוצה לדבר איתכם קצת על נושא של דאבל סטרוק רול או טו סטרוק רול קוראים לזה, ובעברית קוראים לזה מכות כפולות. איך לעשות את זה, איך לבצע את זה? מכה כפולה מבוססת על המכה בודדת. אם מכה בודדת אנחנו עושים עם סגירה של האצבעות, אז מכה כפולה אנחנו מנסים לחסוך תנועה ולעשות שתי מכות בתנועה אחת. אז במקום סגירה של אצבעות אנחנו פותחים את האצבעות. פתחנו ומשאירים יד באותה פוזיציה. עכשיו מהפוזיציה הזאת אנחנו פשוט דוחפים את המקל עם האצבע הזאת. כן? עוד פעם. פתחנו. סגירה, באותו מצב. פתחנו, סגירה. פתחנו, סגירה. טעות בדרך כלל שתלמידים עושים, זה שאחרי מכה ראשונה מנסים לעזור למקל לעלות. לא, הוא עולה לבד. סגירה. מה שאתם עושים זה לפעמים מושכים את היד כדי לעזור. אז לא לעשות את זה, לתת למקל לעבוד. הנה, נסתכלו. פתחנו, סגרנו. לעשות את זה לאט. ברגע שאתם רואים שהכל עובד לכם, מקל קופץ. לקפיסה הזאת אנחנו קוראים ריבאונד. ריבאונד. ברגע שראיתם שזה עובד, מתחילים להזיז את המהירות. אבל תסתכלו, אני בתנועה אחת עושה שתי מכות. אוקיי? אז זה תרגיל, תנסו לעשות את זה, זה מאוד יעזור לכם. ובהצלחה, ביי ביי.